ואז... איזה אחת שם מגיעה, אמרה כאילו, למה אתם משלמים על זה, ופה ושם, אתם יכולים להתקשר. לבנון. וואלה, הודעה שרמוטה. למה שמת לי בוקס? למה ככה? יש לך אלרגיה באמצע. טוב, תקפש. אני נחלק, אני נחלק. אני אתן לך לשתות גלון אקונומיקה. תזהר ממני. מסוכן אני. אני עושה את זה כאן אחי בפנימיה, הכי קבוע, אחי בדיסקו, אחי סתמן לך דחייה. כל הערבים, אחי, שובעה. תעשו שלום. בחלוני אני יושב ושם חווה את החיים. ימי. אני נושם אוויר, אני נושם ברוח סתם אתה פנס בודד מחוץ לחלוני ואיפה אני אבוד קצת קלישאתי סוחב מטען כבד מי שזכרתי אני נושם אוויר, אני נושם וזה מה שמחזיק אותי. שפתה וחיפשו את הדופן הכפולה ופתחו את כל המסמכים שהיו לי. תודה רבה לוולדיה על הסיפור. Up next אני רוצה להזמין את טלי עם מחווה מרגשת למתי כספי שנלקח מאיתנו לפני כשבועיים. טלי. קולות וזיכרונות, מראות רבים שכבר שכחנו.
אז יאללה ביי חברים, יאללה ביי. אל תשכחו לשים סובסקרייב ולייק ולהפעיל את הפעמון.